הניצחון של פרגוואי על ברזיל ברבע גמר הקופה אמריקה הקפיץ חזרה את הכוכבת מספר אחת של האדומים לבנים, לריסה ריקלמה. כן, זו אותה אחת שהתגלתה במונדיאל 2010 כשמצאה שימוש שונה, אפשר לקרוא לו ככה, למכשיר הטלפון הנייד שלה והפכה לכוכבת ענקית ברשת. כזכור, גברת ריקלמה הבטיחה להתפשט במגרש אם נבחרת פרגוואי תזכה, ואולי זה מה שבעצם מניע את הברזילאים להחמיץ כל כך הרבה פנדלים. שלום וברוכים הבאים לקישור, המקום שמסכם עבורכם את שבוע הספורט הדיגיטלי. הפעם בתוכנית, אוהד ליברפול שטועה בחולצה, האם ביתר ירושלים בדרך לשדרוג מעמדה ברשת, ציוצי טוויטר, טוקבקים ועוד ועוד. נתחיל. כבר דיברנו על הביזיון של שחקני נבחרת ברזיל בקרב הפנדלים מול פרגוואי ברבע גמר הקופה אמריקה. אלו שהצליחו לבעוט החוצה את כל ארבעת הפנדלים שלהם ועפו הביתה. אז בבקשה חברים מהסלסאו, שימו לב איך עושים את זה כמו שצריך. אונה דיאב, שחקן איחוד האמירויות הערביות, מפרגן לעצמו שער מול לבנון שייכנס לכל קליפ יוטיוב שמכבד את עצמו. אז באמת איך זה שאף אחד לא חשב על זה קודם, לא ברור. אגב, התוצאה בשלב הזה הייתה 5-2 לאיחוד האמירויות, נראה אותו עושה אותו טריק ב-0-0. איך עושים את זה ככה עם האקום? כמעט 40 מיליון צפיות צבר הווידאו הזה בו מתייפח מעריץ של בריטני ספירס על העוול שנעשה לזמרת. כמו שאתם כבר יודעים, לוידאו כזה עולות לרשת אין ספור פרודיות, ואחת מאלו שייכת לנו. ליב ביתר אלון. After all shit's been true. ארקדי גיידמק, don't pay us nothing. He stop his financial support. We don't have paychecks. It's just a soccer team. The fans are not racist. It's the Arabs who are racist. They want to kill all the Jews. ונשאר בביתר ירושלים, או יותר נכון עם הבעלים החדשים של הקבוצה, דן אדלר. האיש בהחלט שולט ברזי הרשת ובמדיה הדיגיטלית, כראוי למי שהיה סגן נשיא בחברת דיסני. הקמפיין שלו לקונגרס מטעם המפלגה הדמוקרטית בקליפורניה, תחת הסלוגן "דן אדלר can get shit done", זכה למאות אלפי צפיות ביוטיוב. אנחנו אהבנו במיוחד את הסרטון בו הוא מוכיח הרבה הומור וגם כושר גופני ממש לא רע. The 36 is going to be represented by a Democrat in Congress. What is the makeup of that character going to look like? Are we going to have somebody who is a career politician, or are we going to have somebody who can cross a lot of different bridges, fill jobs, get things to happen, innovate, be an entrepreneur, and most importantly, bring people together to solve problems? That's what I've done for 25 years. That's what I'm committed to doing in Congress. So thank you very much. ועכשיו נגיד שלום לאיש הטוויטר שלנו, ניצן פלד. איש הטוויטר טייטל מחייב. נכון, קדימה שוט. כן, אז את כבר סבלת אותי פה כמה פעמים, הבנת מה קורה בעולם של הטוויטר, יש שם המון המון ספורט, אבל מה שקרה בשבת בבוקר, כזה דבר את לא ראית. אני ישנה בשבת בבוקר, בשביל זה יש לי אותך. כן, אז ככה, מה שהיה שם, ליברפול שיחקה משחק ידידות במלזיה, נגמר 6-3, אבל זה לא הסיפור. הסיפור הוא מה שהאוהדי ליברפול עשו בטוויטר. הם פשוט הפכו את המקום לאנפילד, אתה מרגיש כאילו אתה ביציאה. זה פשוט היה באמת דבר מדהים, אלפי טוויטים בכל שנייה, הם דיווחו, הם קצת צחקו על השחקנים שעזבו, ועל המאמן אפילו, אבל הסיפור הכי גדול שם היה ג'ו קול, שמסתבר הפך לגרסה מאוד יקרה של ראובן עובד. עובד עוד לא אמר את המילה האחרונה. כן, קשה לדבר בפה מלא. בכל מקרה, הוא עלה כל עלה עם כמה קילוגרמים עודפים, ואם לסכם את התחושות, הנה ציוץ אחד יעיל במיוחד, אני רואה שקול מראה ניצוצות של גאונות, אבל יותר מזה, הוא מראה ניצוצות של כושר לקוי. הוא עדיין עם המספר 10 על הגב, האם הכוונה היא לכמות הדונאטס שהוא אכל? וואו, איך בא לי דונאט. כן, מחר דיאטה. ניצן, לא אומרים דבר כזה אפילו בצחוק לבחורה. לא אמרתי את זה בצחוק. כן, אנחנו נמשיך, אגב. קרולין ווז'ניאקי היא טניסאית מעולה, כמובן מצייצת, מאוד פעילה, אוהדת ליברפול שרופה. היא דיווחה שהיא לא יכולה לראות את המשחק הזה, כי היא תקועה בתור למכונה לרחיצת מכוניות שנגמרו בה המים. אז כנראה שבינתיים באמת סוגרים המים. טל בת חדה היום. בכל מקרה, ווז'ניאקי חגגה לפני שבוע יום הולדת 21, ושמחה שהיא יכולה לשתות אלכוהול עם רורי מקלרוי, כוכב העולה בשמי הגולף.
ווז'ניאקי ומקלרוי מתכתבים בטוויטר כל הזמן, ועכשיו התמונות שראינו קודם מתפרסמות. האם מדובר בזוג המלכותי החדש של עולם הספורט? אני חושבת שהטוענים החזקים לכתר יותר זה שרפובה וסאשה וויצ'יץ', אבל יש לי משהו לספר לך, לא רק ווז'ניאקי, גם אני יצא לי כמה פעמים בקריירה להחליף מילים עם כוכב אמיתי בתחום הגולף. אל תגידי את הגירוץ. לא, אני לא ברשימה הזאת, אלא יורם ארבל, הידעת אגדת גולף. כן, ידעתי זמר גדול, זה כן. בכל מקרה, אנחנו נסיים עם סי עולמי חדש, רק בשביל להבין כמה חזק הספורט בטוויטר, אז השבוע נקבע סי עולמי חדש למספר ציוצים בשנייה. משחק הגמר המונדיאל נשים בין יפן לארצות הברית, היו ביותר מ-7,000 ציוצים בכל שנייה לקראת סוף המשחק. זה שובר סי, זה יותר ממקרים המוות, מקרה המוות של בין לאדן, יותר מהחתונה המלכותית, יותר מכל מיני דברים מאוד חשובים שקרו בעולם. ניצן, גמר... חכה ליום הולדת שלי, תראה מה זה טרנדינג. אני אראה מה זה טרנדינג. מה זה טרנדינג? גדול, גדול. תודה, ניצן. בכיף. ואם הזכרנו בפינה של ניצן את ליברפול, מה קורה כשאוהד מגיע ליציע של הקבוצה, לבוש בחולצה של קבוצה יריבה? הנה הבחור הצנום הזה לובש חולצה של מנצ'סטר יונייטד, ולא סתם מנצ'סטר, אלא של ויין רוני. הוא נכנס ליציע של אוהדי ליברפול, שכזכור נמצאת במסע משחקי ראווה באסיה. הקהל מסביב פשוט לא מניח לאוהד המסכן ומשכנע אותו להחליף צעד. האמת שהכל קורה ללא אלימות של ממש, עם הרבה חיוכים, אולי לא חיוכים של האוהד, אבל מכאן הדרך קצרה עד שהבחור המסכן הזה מוצא את עצמו מבואס, ללא החולצה האהובה עליו, אבל בלי כבוד, ולפחות עם חולצה חדשה של ליברפול, יצא לו משהו מזה. לקראת עונת הכדורגל המתקרבת ובאה, אנחנו עם שירות חדש עבורכם, ביקורת אתרי אינטרנט של קבוצות הכדורגל, רשמיים וגם אתרים של אוהדים. האתר הראשון שבדקנו נקרא חיפה אונליין, והוא לא האתר הרשמי של הקבוצה, אלא יוזמה של בחור בשם יאיר ניצן, שהקים את האתר לפני 13 שנים, שימו לב, כשהיה בן 15 בלבד. זהו אחד מאתרי האוהדים הטובים שאפשר למצוא. לפי דעתנו, יש פה כל מה שאוהד ירוק צריך, כולל פורום פעיל. אנחנו אהבנו במיוחד את הסטטיסטיקה האדירה ואת אזור חיפוש המשחקים ההיסטוריים. מפרגנים. ועכשיו לפינת הטוקבקים המוצלחים במיוחד שלכם באתר ספורט 5. בתוך כל קלחת החלפת הבעלים בביתר ירושלים מצא האוהד חם ג'לו. זמן לביקורת אופנה, כשהקורבן הוא המאמן החדש, דוד אמסלם. בזמן שבדרום אמריקה ניסו להקל את ההדחה של ברזיל מהקופה אמריקה, הגולש שלא הזדהה בשם מצא דווקא יתרון בניצחון של פרגוואי. את פינת חם ביוטיוב אנחנו פותחים עם וידאו הספורט הנצפה ביותר השבוע. הוא מגיע מקליפורניה, והשער הנדיר הזה של שוער הסן חוזה, דיוויד בינינגהם, במשחק הבכורה שלו. סחטן, סחטן. לא מעט קטעי התרסקויות אפשר למצוא ברשת, והנה עוד אחד שייכנס לאוסף. הרוכב שמוביל את קבוצת הרוכבים הזאת, בחור בשם צ'אד ריד, מאבד שליטה על האופנוע שלו ומוצא את עצמו מרוסק. מה זה מרוסק על האדמה? מה שמדהים שלמרות הנפילה הקשה, ריד לא מוותר וחוזר לתחרות. גבר, גבר. ולסיום, על פלנקינג, שמעתם כבר? מדובר בשיגעון עולמי, שבקצרה אומר, שכב עם הפנים למטה וידיים בצדדים, וגם הבחורה הנחמדה הזאת רצתה לקחת חלק בטירוף, אבל כמו שאימא תמיד אמרה, המטבח הוא לא מקום למשחקים. עוד תוכנית של הקישור הגיעה לסיומה, אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, על מנת להמשיך ולעדכן אתכם בסודות העולם הדיגיטלי, ועד אז שיהיה לכם קישור נעים. להתראות.